הבדואים, המקור שלהם הוא באמת של קבוצות נוודיות. אבל מהמאה ה-16 לפחות, אני מוצא ראיות במחקר, במפקד העות'מאני של 1596, אנחנו כבר רואים דיווח שם על כ-100 חוות של מה שהם קוראים אורבן, אורבן אלה שבטים בדואים, שעוסקות בחקלאות. עכשיו, כשעוסקים בחקלאות, הנוודות משתנה מאוד, אנחנו קוראים לזה שלב חצי נוודי, ובשביל נושא הקרקע ונושא הזכויות במרחב, זה קריטי, כי בשלב של חצי נוודות, כשיש חקלאות, אנשים נשארים במקום, קבוע. ברגע שהם נשארים במקום קבוע, לפי כל דיני המקרקעים והצדק הטבעי גם, העניין הוא שיש להם זכויות בקרקע. זה נכון שהם המשיכו גם באדרים, לאורך מאות שנים, כלכלה כפולה, כפי שהרבה חוקרים מצאו. אז לכן העניין הזה של נוודות הוא אחר לחלוטין. יש אלמנטים נוודיים מהמאה ה-16 לפחות, אבל יישובים קבועים, בדרך כלל יישובים של אוהלים, אחר כך גם מבנה אבן שמגיעים במאה ה-18-19 מתחילים להיות, וצורת התיישבות אחרת לגמרי ממה שאנחנו מכירים, הרבה יותר מפוזרת לפי חמולות, הרבה יותר באמת באוהלים ורק קצת בתי אבן, אבל אין שום ספק שזה לא סגנון חיים נוודי, ומה שחשוב מאוד, שגם בצורת ניידות המסוימת שהייתה להם, היא הייתה מוגבלת לפי טריטוריות של שבטים. ומקומות יישוב קבועים יחסית, וגם לאט לאט נהיו קבועים לחלוטין, הרבה הרבה לפני שהציונות התחילה. עשרות עמים עברו בארץ הזאת, כולם ביססו סוג של שלטון וסוג של לגיטימציה. הבדואים הם מהקהילות שבאופן רצוף הכי הרבה פה. קשה לדעת בדיוק כמה זמן, אבל מאות שנים בוודאי. חלקים אומרים שיותר מ-1,000. בוודאי שהשלטונות העות'מאנים במקרים רבים לאין ספור וגם הבריטים התייחסו אליהם כאדוני המדבר. ולכן העניין הזה של פולשים מופרך לדעתי מבחינה היסטורית, ככה ההיסטוריה מתנהלת, וגם כמובן העם היהודי הגיע ממקומות רבים, אם זה לפי המיתוסים של היהודים, שזה או מאור כשדים או מיציאת מצרים, גם הגיעו מבחוץ, או כמובן הציונות שגם הגיעה מבחוץ, אז בוודאי הם לא פולשים, מאות שנה היה להם חברה מתפקדת ומלאה בנגב עד עכשיו, אפשר להסתכל גם לצדדים בסיני ובירדן, שזה חלק של אותה חברה. בתקופה האוטומנית בכלל לא היה מושג כזה קרקעות מדינה. את הבריטים הכניסו את קרקעות המדינה, וגם הם לא הכריזו על אף דונם בנגב כקרקעות מדינה. זה רק ישראל עשתה. לאורך כל המקרים וכל הדיונים המשפטיים שאני עקבתי, אחרי כל החלטות המנדט, הקרקעות שהיו מיושבות ומעובדות תמיד ניתנו, נרשמו על שם המיישבים והמעבדים שלהם, אבל הבדואים, במיוחד שקיימים היום, ובמיוחד הרוב המכריע שיושב על אדמות אבותיהם, לא יושב על קרקעות המדינה לפי שום הגדרה היסטורית, אתית, אלא בגלל המניפולציה שישראל עשתה, שאני קורא לה במאמרים שלי דוקטרינת הנגב המת, שישראל בנתה איזשהו, בנתה דוקטרינה משפטית מעוותת, והיא מכילה אותה על הבדואים, וככה היא קובעת בעצם שזה אלה קרקעות המדינה. לדעתי זה מוטעה, זה מופרך, אבל בתי המשפט ממשיכים לאחז בדוקטרינה הזאת בגלל שיטת התקדימים, והבדואים מאוד מאוד סובלים מחוסר צדק קיצוני בעניין הזה. איך זה נבנה? זה נבנה בצורה די דומה לרוב המשטרים הקולוניאליסטיים בעולם, ובצורה שבה אירופה השתלטה על העולם. זה בנייה של דוקטרינה משפטית שבאה ואומרת, נכון, יש שם אנשים, אבל הם או נוודים, או שהם לא עמדו בתאריכים הנכונים. מי קבע את התאריכים? אימפריות, לא הבדואים. ואז אנחנו מוצאים את המקום המתאים שבו אפשר להגיד, למשל ב-1858 היה חוק הקרקעות העות'מאני, וכתוב שם בחוק הקרקעות העות'מאני שכל העברת קרקעות דורשת רישום. עכשיו, העות'מאנים מעולם לא אכפו את זה, רחבי האימפריה העות'מאנית האדירה, מה שהם רצו זה להתחיל להביא לתהליך של רישום. הם לא לקחו דונם אחד מהבדואים, הם אישרו ליהודים, או אפילו האימפריה העות'מאנית קנתה את הקרקעות מהבדואים שהקימה את באר שבע. זאת אומרת, ראיה הכי מוחלטת שהקרקעות האלה היו בעצם שייכות. אבל ישראל, 150 שנה אחר כך, טוענת
שהחוק העותומני אמר כך וכך, ועל ידי כך היא מרוקנת את הקרקע מהזכויות שהיו בה, כי היא נתפסת לזה שהוא משהו פורמלי, כמו שעשו הבריטים, הגרמנים, הצרפתים, בכל מקום שהם באו. ואז אנחנו רואים בעצם תהליך שבו בצורה מעוותת, אפשר להגיד שהקרקעות האלה היו קרקעות מדינה, והבדואים לפני 300, 400, 500 שנה נכנסו אליהם. אתה לא ידעת, אבא שלך לא ידע, סבא שלך לא ידע, אבל אנחנו אומרים לך עכשיו, שסבא של סבא שלך היה פולש, ובגלל זה אנחנו צריכים לקחת לך את הקרקע. לפני המון המון זמן הם לא רשמו, הם לא ידעו בכלל אולי שהם צריכים לרשום, רוב הסיכויים שהם לא ידעו בכלל. האוטומנים אפילו לא שלטו פה. בעצם האוטומנים רק ניסו להתחיל לשלוט פה, כשהם הקימו את באר שבע. אז כל הבנייה האחורה של דוקטורינה משפטית, מאוד מאוד דומה למקומות אחרים בעולם, שבאו ואמרו, אתם לא רשמתם את הקרקע, נתנו לכם שנה לרשום את הקרקע, לא רשמתם, אנחנו לא מכירים בעדויות שלכם בעל פה. והעניין הזה מאוד מאוד חשוב, כי ישראל לא אומרת בתמימות, בהיתממות. אנחנו לא חוקקנו את החוקים האלה, אנחנו רק מסתמכים על החוקים של האוטומנים והבריטים. כל החלטות בית המשפט העליון הבריטי, כולם נתנו את הקרקע למי שאיבד אותה. אם אף אחד מהשכנים לא אמר שזה הקרקע שלו, ותמיד השכנים, לפחות בראיות שאני ראיתי, כשהקרקע הייתה מוסכמת והייתה מעובדת, רשמו אותה על שם הבדואי. הבריטים והאוטומנים, אלה שחוקקו את החוקים שישראל אומרת שהיא משתמשת בהם, מעולם לא לקחו קרקע אחת, דונם אחד של קרקע מהבדואים, הכירו בהם, קנו מהם קרקעות. האוטומנים והבריטים קנו קרקעות מהבדואים, ויותר מזה, התנועה הציונית קנתה עשרות אלפי דונמים מהבדואים, הלכה ורשמה אותם, אבל בשביל לרשום אותם, קודם כל הבדואים היו צריכים לרשום אותם. זאת אומרת שיש עשרות ראיות ויש אצלי תיקים ומסמכים רבים שמראים כיצד הקרקעות האלה היו של הבדואים. הם גם רשמו אותם כשהם היו זקוקים לרשום אותם. זאת אומרת שהשלטונות הכירו בבעלות הזאת, והיום פתאום ישראל אומרת באיזושהי שכחה קולקטיבית, אמניזיה כזאת, לא. היו כמה מקרים כאלה, אנחנו לא יודעים מה הפשר שלהם. התנועה הציונית קנתה מעל 100,000 דונם, אם זה חצרים, אם זה גבולות, אם זה רביבים, אם זה משמר הנגב. יש לי גם את מסמכי הרכישה שתוכלי לראות אותם. ואיכשהו, בשנות ה-70, שהתחילו לעשות הסדר המקרקעין עם הבדואים, פתאום שכחו את זה. אז אותם בדואים שמכרו קרקעות לציונות, אותם שבטים, פתאום עכשיו אומרים להם, לא היה לכם שום זכות בקרקע. יש פה סתירה, חוץ מהאי צדק המשווע, יש פה סתירה. ויש פה גם טיפשות. יש פה גם טיפשות, כי הבדואים שנשארו פה, אתם יודעים, רוב הבדואים הם פליטים. בירדן, בסיני, בעזה. הבדואים שנשארו פה, שהם קבוצה קטנה, כל התביעות שלהם יחד מגיעות ל-6% מהנגב. כלומר, יש פה גם טיפשות. אין פה שום איום. יש פה קבוצה שבסך הכל דואגת לזכויות שלה, ההיסטוריות, הטבעיות, החומריות. ואם אנחנו מסתכלים על כל קריטריון של צדק חלוקתי, אז מגיע לבדואים הרבה יותר מעבר לתביעות שלהם. כן? כי הם משהו כמו רבע מאוכלוסיית הנגב, ושליש מאוכלוסיית מטרופולין באר שבע, והם מצטמצמים על 4% של השטח. כלומר, מגיע להם הרבה יותר. יש פה התעקשות כוחנית, גם טיפשית מבחינת היחס מול הקהילה, וגם פשוט לא נכונה, לא היסטורית, לא משפטית ולא תכנונית. העניין של הקרקע הוא מאוד מאוד חזק בתוך הזהות שלהם. אפשר להגיד שהזהות נבנית בתוך המרחב הילידי שבו התרבות מתקיימת, אם זה חקלאות, אם זה הדיור, אם זה הקשר בין השבטים. אז זה לא התעקשות לשמה, אלא זה בעצם סוג של הישרדות. ורואים שבאמת הבדואים שהוכרחו לעבור לעיירות, או שעברו מרצון לעיירות, היו כאלה שעברו לעיירות המתוכננות, בדרך כלל אלה שאיבדו את הקרקע באלף, אלה שהקרקע נלקחה מהם, ואז לא נותר להם בעצם מרחב. באמת שם יש משבר חברתי מתמשך. שם אמנם יש זכויות חשמל, מים, בית ספר, תחבורה, נחותות אמנם, אבל יש זכויות, זה חשוב להגיד, אבל כל מרקם החיים הבדואי שהוא קשור במרחב, נשבר. תחשבי שהיום מציעים לקיבוצים לעבור לעיר, היה נגמר הקיבוץ כמו שמכירים אותו, כי הוא בתוך המרחב שלו, המרחב הכפרי. וכשאנחנו מנסים להכיר בקהילה, במדינה דמוקרטית, אנחנו מכירים באורח החיים שלה, שהוא מאוד מאוד מרחבי. הסכסוך הזה, כביכול, שמדברים על הסכסוך בנגב, הוא בעצם לא סכסוך. בעניין הזה, הסכסוך נכפה על ידי המדינה שטובעת את הקרקעות של הבדואים. יהוד הקרקעות בגדה הוא על סמך הניסיון שהתחיל בנגב. אצל הבדואים שחללו את השיטה כך, שאומרים לבדואים, אנחנו אפילו לא מפקיעים, כי הקרקע הזאת אף פעם לא הייתה שלכם.
וזה אלבון מאוד מאוד צורף. נכון, אתם פה 300, 400, 500 שנה, 200 שנה חלק מהשבטים, אבל אתם פולשים, אתם גנבים, ואנחנו מתקנים את ההיסטוריה הארוכה הזאת, כי אף פעם זה לא היה שלכם. בממד המהותי, היישובים הבדואים הם כולם בני קיימה, הם כולם, חוץ מהרקיב, שנהרס כל כך הרבה פעמים, שאנשים כבר התפזרו ממנו, כולם מעל הגודל המינימלי של משרד הפנים, איך שלא תסתכלי על זה, אם זה 40 משפחות, בדרך כלל מוגדר ויושבים שיכולים לקיים את עצמם, מבחינה היסטורית, מבחינה חברתית, מבחינה קהילתית, רובם מ-1,000 תושבים ומעלה, חלקם אפילו כמו וואדי אל-נעם, 10,000 יישובים מבוססים, גדולים, תסיעי על הדרך לדימונה, על הדרך לערד, בדרך לרד, בדרך למצפה רמון, תראי אותם, חלקם גם יישובים קטנים, אבל אי אפשר להגיד שאי אפשר להביא להם שירותים, אי אפשר להגיד שאי אפשר להביא להם את כל תנאי החיים של אזרחות מודרנית. אבל התוכנית שעשינו, תוכנית אלטרנטיבית, מראה שאפשר להכיר בכל היישובים לפי הסטנדרטים הישראלים של המרחב הכפרי הישראלי היהודי. לא לבקש שום טובה, לא עדפה מתקנת, לא פיצוי על נזקי העבר שמגיעים לבדואים, כי פגעו בהם שנים ארוכות, רק לפי עקרון השוויון, אנחנו יכולים להכיר בכל היישובים, והתוכנית מראה את זה מבחינה מקצועית. איך מביאים תשתיות, איך יוצרים פיתוח אזורי, וגם איך מאבים את היישובים לאורך זמן, איך משאירים שומרים על שטחים פתוחים, שגם חשובים לבדואים מבחינה חקלאית. הנושא השוואתי, גם הוא מקומם. כי אומרים, היישובים שלכם קטנים מדי, ובאותו הזמן ישראל אישרה עשרות חוות יחידים, חוקקה חוק מיוחד בכנסת לאשר את החוות יחידים, שהם משפחה אחת, שתיים, להביא להם את התשתיות, את המים, את החשמל, את הכבישים, את התחבורה. אני אגב לא נגד החוות יחידים. הבעיה פה היא אפליה. אם יהיו חוות יחידים גם לבדואים, זה יפתור הרבה בעיות של מקבצים יחסית מבודדים. פה באמת העניין השוואתי מאוד מאוד מקומם. כי מצד אחד אומרים לך, כל היישובים שהיו פה מאות שנה קטנים מדי, אתם צריכים להתרכז לעיירות. מצד שני, ישראל בונה לאזרחים של אותה מדינה, יישובים קטנטנים, זהירים. ומאשרת אותם. אז גם בעניין המהותי, ניתן להכיר ביישובים, צריך לעבוד על התכנון שלהם מאוד כמובן, אבל אנחנו המלצנו על מודל של יישוב בדואי, שכמו שיש מושב, יישוב קהילתי וקיבוץ וכו', יהיה מודל בתוך מערכת התכנון הישראלית, והוא יתבסס על הצורה שבה הבדואים בונים את היישובים, ולהביא לו את הסטנדרטים של המרחב הכפרי הישראלי, נגיד, ישבנו מועצה אזורית בני שמעון, שהיא ממש בתוך ה... היישובים בבדואים, חלקם יושבים בתוכה, ולפי משבצות של יישוב, לפי הקצאה לאדם, כמו בבני שמעון, תתנו לבדואים, תנו להם לארגן את המרחב לפי התרבות המסורתית שלהם, והסכסוך הזה ייעלם. קודם כל יש לי את המפה מהמפקד העות'מאני של 1596, שמצביע על האזור שבו יש את החוות הבדואים, מזרעת אל אורבן, כאילו... מזרע זה חווה, אורבן, כמו שאמרנו, זה השבטים הבדואים, ערב זה שבט אחד, והם מזהים כ-100 כאלה, זאת אומרת, חקלאות בדואית כבר במאה ה-16. כמובן, חקלאות מדברית, את יודעת, מאוד לא אינטנסיבית, אבל בהחלט קיימת. אחר כך יש לי מסמכים מנושאי המסעות שכתבו יומנים, עכשיו, המדינה מסתמכת על נוסע אחד, שנקרא אדוארד פלמר, שאומר שהוא הלך בנגב ולא ראה כלום, והיא משתמשת בזה שוב ושוב במשפטים. אנחנו בדקנו איפה הוא הלך. הוא הלך מדימונה לחברון, בצד הכי מזרחי, הוא הלך בקיץ בשנה שהייתה שנת בצורת. אבל אנחנו מצאנו ספרים ויומנים של די הרבה אנשים, לפחות 10, שמדברים על יישובים, על חקלאות פוריה בנגב, ואז יש לי ראיות להראות לך, למשל הני טריסטרם, שהוא היה מדען ב-1860, הוא מדבר על כל החקלאות מסביב לבאר שבע. אדוארד הל, שגם הוא היה מדען וארכיאולוג, מדבר ב-1880 על אסמי התבואה של הנגב, ואומר אי אפשר להאמין בכלל כמה שהתבואה פה מספקת, התבואה והסעורה פה מספקת את תעשיית הבירה באירופה. כן. אחר כך יש לנו נושאי מסעות ציונים שבאו לפה ומדבחים, למשל שנקין, למשל לבונטין ב-1882 מגיע לנגב ומתאר את מה שהוא רואה.
אחר כך יש לי ראייה מאוד מעניינת שמצאתי בארכיון הציוני, דוח של החברה להכשרת היישוב, דוח מדהים שממפה את השבטים בנגב, את הקרקעות שלהם, ולא רק כמה יש להם, אלא כמה קרקעות מעובדות. זה מאוד חשוב מבחינת המערכת המשפטית, כי קרקע מעובדת, כמו שאמרתי לך, ברישות, ויש הרבה מסמכים של מיסוי גם, היא הופכת להיות קרקע מירי, זאת אומרת, בבעלות המעבדים, בזמן הסדר המקרקעין. ושם אנחנו רואים בעצם טבלאות ופירוט של השבטים, כל שבט כמה קרקעות יש להם, כמה מעובדים, זה פשוט מדהים, וזה בעברית, ב-1919-1920. אז יש לי את המסמך הזה, ושם גם שבט אל אוקבי, שהיה לו את המשפט הגדול, מסומן, שיש לו נדמה לי 26,000 דונם, מתוכם 40% מעובדים, יש לו כך וכך אוהלים, כך וכך גמלים, כך וכך בערות, זה מדהים. אחר כך יש לי מסמכים, צילום אוויר למשל של באר שבע מ-1917 שהגרמנים עשו, שמראה חקלאות מסביב לבאר שבע, הרי המדינה כל הזמן טוענת לא היה חקלאות, הם פולשים ונוודים. ויש לי הצהרה מאוד מעניינת של צ'רצ'יל, ווינסטון צ'רצ'יל, שמצאתי בארכיון הבריטי, בקיו, שהוא אומר ב-1921 לבדואים, אנחנו נכבד את המשפט שלכם, אנחנו נכבד את המנהגים שלכם. וגם הבריטים מינו בתי דין שבטיים לענייני קרקעות, לכל העניינים, אבל גם לענייני קרקעות. זאת אומרת שהמדינה לא יכולה להגיד, אנחנו הולכים אחרי הבריטים, אבל הבריטים הכירו בחוק הבדואי, והם פעלו לפיו. אחר כך יש לצילומי אוויר משנות ה-40, ממש מפורטים, כל הנגב היה מעובד. איפה שניתן היה לאבד, הוא היה מעובד. זאת אומרת, המיתוס, זה מיתוס שהמדינה בנתה של הקרקע המתה, של הנגב המת, שלא איבדו אותו, שהיו נוודים וכו' וכו'. המדינה בעצם משקרת, ויודעת שהיא משקרת, שהיא אומרת שהבדואים היו פולשים לאדמות מדינה, שלא היה להם חקלאות, שלא היה להם יישובים. נכון, זו הייתה צורה אחרת, מדברית, אבל היה בהחלט, לפי הניתוח שלי, צורה של התיישבות וחקלאות שמקנה זכויות בקרקע.